שימו לב לפרויקט חדש שתפס לנו את העין באתר גיוס הכספים הישראלי הדסטארט. הפרויקט זכה כבר למימון של 15,000 שקלים, שזה ממש יפה, וכולו עוסק באישה אחת מנוחה, ששמה חנה. בואו נציץ בסרטון שבו הגר, שהיא יוזמת הפרויקט, מספרת את הסיפור מתחילתו. את חנה מצאתי בשוק הפשפשים. היו שם צילומים מוכרים של ארוחות משפחתיות, חתונות, בריתות, ובין כל התמונות היו תמונות קצת שונות. פה ושם היה צילום של אותה אישה, עומדת בכניסה לבית, כל פעם לובשת בגד אחר. והבנתי שחנה, האישה הזאת, בעצם עשתה משהו לפני כולם. היא עשתה את מה שכולנו עושים היום בפייסבוק, באינסטגרם, אבל הכניסה את התמונות לאלבום הפרטי שלה. עניין אותי בעצם לגלות מי זאת חנה. כל מיני רמזים מהאלבומים הובילו אותי לשכונה שחנה גרה בה, לבית, וגם בסופו של דבר הגעתי לשכנים, שסיפרו לי המון דברים על חנה. והחלטתי שאני רוצה להעביר את הסיפור של חנה בספר. מצטרפות אלינו הגר ציגלר ואורית לבנון, אחייניתה של חנה, זיכרונה לברכה. קודם כל, הגר, מה תפס אותך בתמונות בסיפור, בחנה בכלל? קודם כל תפסו אותי התמונות, זאת אומרת, קניתי אלבומים עם הרבה מאוד תמונות, ובדרך כלל כשאני מוצאת מסה כזאת של תמונות, אני מתחילה להוציא את הדברים שמוצאים חן בעיניי. ואז מה את מדמיינת, מי זו חנה, ולמה היא הצטלמה ככה בכלל? קודם כל, תיארתי לעצמי שהיא כבר לא איתנו. זאת אומרת, הסיבה שבדרך כלל תמונות מגיעות לשוק הפשפשים זה כשאנשים נפטרים. תיארתי לעצמי אימא עם המון המון משפחה וילדים ובני דודים, כי באמת האלבומים היו מלאים בארוחות משפחתיות וחתונות ובריתות. אבל התגלה בסופו של דבר משהו אחר לגמרי, ולכן נפנה לאורית, האחיינית של חנה. מי חנה? לא ממש אישה עם משפחה ענפה, נכון? חנה נולדה בהונגריה, פגשה את דוד שלי. הם לא הצליחו להביא ילדים לעולם, דבר שמאוד צייר אותם. הם היו אנשים שמאוד אהבו ילדים. למה היא הצטלמה ככה בתמונות האלה? כל יום עם סט אחר? מה, הייתה לה זיקה לאופנה? מאוד אהבה אופנה, מאוד אהבה להתלבש. הייתה אישה מאוד מטופחת, אני אף פעם לא ראיתי אותה בלי לק או בלי איפור. אני חושב שאם היא הייתה חיה היום, היה לה חשבון אינסטגרם פעיל למדי, אני מניח. לגמרי, היום בעצם יש לה חשבון אינסטגרם. דבר ראשון שראיתי את התמונות, אמרתי, הנה אישה שבטוח היה לה בלוג אם היא הייתה בחיים. שאלה לשתיכן, איך אתן חושבות שהיא הייתה מגיבה אם היא הייתה יודעת היום שהיא נשארה בחייה באופן וירטואלי לפחות? כשדודה שלי נפטרה, זה כבר היה אחרי שדוד שלי נפטר, והיא בעצם אף אחד לא ישב עליה שבעה, כי לא היה אף קרוב משפחה שאמור לשבת. וזה דבר שלי מאוד צרם ומאוד כאב לי. ואני יום אחד הייתה חיה, ואחר כך לא נשאר כלום, לא נשאר שום דבר ממנה. אין ילדים, אין שום דבר, ואני רואה בזה ממש מקום להנציח אותה, וזה מאוד מרגש ומשמח אותי. אז הנה, מונסחת באופן שאף אחד מכם מאיתנו, חוץ מהגר, אולי לא היה יכול לדמיין. תודה רבה לשתיכן. תודה לך. תודה.